לקראת סיום כמה מילים, אנחנו יוצאים לחופשה, נחזור אחרי יום כיפור. למרות שהשמועות, כמו שכולם יודעים, הן שסוגרים את הערוץ, לא סוגרים את הערוץ, אי אפשר לדעת, וזה קצת מעצבן, הסוגרים, לא סוגרים הזה, לא קצת, הרבה מעצבן. כי די, נשבר הזין מחוסר הוודאות המרגיז הזה. לפעמים פשוט בא לך לקום, ולהתחיל להעיף פה קצת סתירות, וכמה בעיתות וכמה תחתים, כדי שנקבל פה תשובות יותר מוצקות, כי אי אפשר לעבוד ככה. הגיע הזמן שיבינו שאנחנו בני אדם ולא פיונים, ושהדברים יתחילו לזוז פה, for God's sake, כי בינימט, לעזאזל! קוטג' בבית הכרם, 4.5 חדרים מגדולים, ברחוב שקט, גינה פרטית, כל יד. זכותם של דוקס אוסטרי. ואני אף פעם לא הלכתי לטבור, בכלל, אני לא התחשיתי מזה, אבל... מה? ביי. מוטי, אתה קראת את הטקסט של הקלטות, תמלילי הקלטות של עומרי ושני? כן, זה... Yeah.
די כבר עם ההומור הפנימי הזה! די כבר! תמצאו משהו! שלא! נימלא! הלכו! הלכו! אתה ראית במקרה את המבחן לאקזיט? מה זה? מה קרה לך? בואו, זה היה קרוב. לא מעולה, מה מעולה? זה היה סתם ברדק.